אנחנו בעיצומם של ימי בין המצרים, בעצם לקראת הסיום. מחר כבר ערב יום תשעה באב. ועברו 27 יום מתחילת המבצע צוק איתן, שעמדו חיילי ישראל להגן על עם ישראל ועל ארץ ישראל. ואנחנו בצער גדול על דם נקיים וצדיקים שנשפך, צדיקים שהם לא הלכו להילחם מתוך הרפתקאות ולא מתוך רצון לשפוך דם חס ושלום, אלא מלחמה שנקפתה עלינו על ידי טרוריסטים ארורים שבאים להשמיד, להרוג ולאבד את היהודים בלי הבחנה. זה באמת ידוע ומפורסם, ההתלכדות סביב עם ישראל, סביב חיילי ישראל, היא מדהימה, מרגשת מאוד. אני מקבל טלפונים, שואלים מה להתפלל, איך להתפלל. ואני יודע שגם בהתנדב עם, כולם מתנדבים בעת הזאת את מה שאין להם, לא רק את מה שיש להם. וזה עצמו שהם מתלכדים ומתנדבים להצלת העם והצבא שלנו, זה עצמו יחזק אותם, זה עצמו ייתן להם ישועה. בזכות זה השם יגן גם על כל ישראל שבכל הפזורה, בכל הגלויות, ויושיע אותם. ובמהרה יתקיים בנו הפסוק שאמר ישעיהו הנביא, ופדויי אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשה. ששון ושמחה ישיגו, ונסו יגון ואנחה. אמן ואמן. יש לנו חיילים צעירים, אמיצים ומוכשרים כאלה, שמוכנים למסור את עצמם ולקיים את עם ישראל, והשם יניח את נשמתם בגן עדן העליון, ויקום את דמם השפוך, ויציל את יתר החיילים, וייתן רפואה שלמה לכל הפצועים, שיתרפאו במהרה ויחזרו לביתם, וינחם את המשפחות השכולות שרק הוא בעל הנחמות, ישים נחמה בליבם ויקומם אותם וירומם אותם, ויהפוך הימים האלה לססון ולשמחה ולמועדים טובים בביאת מלך המשיח ובניין בית המקדש במהרה בימינו, אמן ואמן.